אני יושבת בשקט, מתרכזת עם הלב שלי, ומחשבותיי צועדות בעקבות רגשותיי. אני נרגעת, אוספת את אנרגיית המיינד וצועדת אל מעבר לחושים, אל מעבר למה שאני רואה, אל מעבר למה שאני שומעת, אל מעבר למה שאני נוגעת, ובעדינות רבה אני מתרכזת במרכז המצח שלי, מדמיינת טיפה זעירה וזוהרת של אור, נקודה של אנרגיה. אני משחררת את אני ושלי ופשוט הופכת לנקודה זוהרת של אנרגיה. אנרגיה של שלווה. אני אנרגיה. אני אור. אני שלווה. אני ספוגה בשלווה. והמודעות לנצח עולה. אני מרגישה עצמי כהוויה נצחית, נשמה, זרע של אור נצחי, עדין, טהור לחלוטין, מלא בעוצמה, רב כוח. אני נשארת במודעות זו, כאן בתוך ההיכל של גופי, שקטה, דוממת, רגועה, שקט, דממה, שלווה, שקט, דממה, שלווה. אני הוויה של שלווה. אין דבר מלבד שלווה. אני מזהה את עצמי מחדש, מלאה בכבוד עצמי, על עצם היותי אני, משוחררת, נצחית, ובעזרת מחשבה אחת, המיינד מגביע לעוף. מחשבותיי מתחילות לעוף. ליבי מתחיל
לעוף מעבר לזמן, מעבר לצליל, מעבר לחומר. אני עפה עם מחשבותיי ומגיעה לעולם של דומייה, שקט נצחי, עולם של שלווה. הגעתי הביתה, עולם הנירוונה, שלווה, דממה, שקט, אור זהוב אדום עוטף אותי, ובעולם זה אני חשה באור, אור של שלווה מוחלטת, של אהבה. אני מתקרבת אל האור המופלא. זהו הזרע הנצחי של החיים, האבא המטיב, האם הנצחית, הזרע, המקור, נקודה מול נקודה, זרע מול זרע. אני חשה במפל שוטף של אהבה אלוהית, שלווה אלוהית עוטפת אותי וחודרת למיינד שלי, לליבי. אין לי שום מחשבות אחרות. אני והנשמה העליונה, אני הילד יחד עם אבי הנצחי, זרימה של אהבה, זרימה של שלווה, זרימה של אור, אור, אהבה, שלווה, מהזרע העליון, מהמקור, מאבי ומאמי הנצחיים, ובתוך מערכת יחסים זו אני מרגישה חופש מוחלט, אהבה שורפת את כל הכבלים שלי. אני משתחררת, חופש, טוהר, שלווה. אני חוזרת להיות מי שאני, טהורה לחלוטין, משתחררת, חופש, שלווה, טוהר, אהבה. אני במודעות זו, חופש, שלווה וטוהר, בשקט הנצחי. במיינד שלי אני רואה את עצמי
כי זרע. הכל מוכל בי. לצידי הלא גשמי, הזרע הנצחי. ועם אימון מוחלט בשקט הנצחי, אני נטמעת באחד. אור, שלווה, אהבה, שקט. שקט מושלם. בשקט אני חווה את הנקודה. הזרע הופך לאוקיינוס בלתי מוגבל. גלי הטוהר והאהבה זורמים אל הווייתי. אני סוללת אל מעמקיו. גלי האהבה עוטפים אותי. אהבה שמקבלת אותי כפי שאני, בכל רגע ורגע, אך גם יודעת את כוחותיי, את עוצמתי. אהבה שלא רואה את חולשותיי. אלוהים, אבי, אהובי, אני מעמיקה באוקיינוס האהבה, וככל שאני צוללת עמוק יותר, אני מתמלאת מחדש באימון עצמי, מעמיקה ומעמיקה באוקיינוס, מתרחצת, מתנקה, מטהרת, משחררת את כל הקשור לעבר, משחררת פחדים, משחררת רגשות רעים, כאב וצער נמסים. אני נקייה, משוחררת. האהבה של אבי הנצחי, האהבה של אלוהים מקיפה אותי. אהבה של אמי הנצחית מחבקת. אני סוללת עמוק יותר, ספוגה באהבה מתוקה, בעוצמה, בכוח אלוהי, וזה נותן לי את הכוח להאמין בעצמי שנית, להאמין בחיים. אין לי פחדים. אני אחד עם מקור הטוהר. אינני זקוקה למילים. אני מתקשרת ברגשות טהורים, מוגנת, בטוחה, במעמקי האוקיינוס, בגלים של אור,
גלים של אהבה זורמים לתוכי. אני חופשייה, טהורה, טוהר, אהבה, שלווה. שלווה בלב ליבו של האוקיינוס. אני מתרעננת, מתחדשת. לאט לאט אני חוזרת אל הגוף, אל התפקיד, אל הבמה, ואתה, אני חוזרת לתפקידי, עולה לבמה, בעולם הפיזי, עומדת יציבה, איתנה, כמגדלור בים הסוער, מאירה את הדרך לכל עובר. אור זהוב של אהבה אלוהית קורנת ממני. אור תחול של שלווה נצחית, זורם ומרגיע את הגלים הסוערים, את הנשמות המתוחות, הכואבות, העייפות, ועוטף אותן בשקט, בשקט זך, באהבה אלוהית, בתקווה מחודשת, אור לבן של טוהר מוחלט, זוהר ממני. אני יציבה ואיתנה כמגדלור. אני ממשיכה להאיר, יציבה ואיתנה, מאירה כמגדלור בים שנרגע. אום שנטי.